אז כן, חבר'ה רואים למשל היהודים באים, אוקיי, את הסדרה היהודים באים, ורואים שהיה שם, נגיד איזה מקום שכולם מתאספים ואוכלים ושותים, היה איזה סוג של מסעדות. אז זה, למעשה זה ממש היה ככה, ולא רק כפי שאתם רואים ביהודים באים, אתם רואים את זה למשל בסדרות בנטפליקס על פעם, על העת העתיקה. מה שאנחנו מדברים פה, שימו לב, אנחנו מדברים פה על העיר פומפיי. על העיר פומפיי, זה באזור נפולי, מי שירשום בגוגל יקבל יותר מידע, בתקופה של רומא העתיקה. ומה שגילו, שימו לב, גילו נגיד בלוקיישן הזה שהתמונות האלה צולמו, שהארכיאולוגים גילו, מצאו שהיו 80 ברים באזור אחד. אוקיי, 80 ברים שדי קרובים אחד לשני. תחשבו על איזשהו מדרחוב כזה שיש שם איזשהו קניון שהוא לרוחב. ו-80 ברים, וכל אחד ניסה למשוך לקוחות אליו. מה שהיו עושים, וגם, לא יודע, ביהודים באים, אולם מראים את זה ככה באיזושהי הצצה כזאת, וזה בצחוק, וזה סתיר, רק שלמעשה זה באמת היה ככה. אנחנו מדברים פה על תקופת רומא העתיקה. צייר פומפיי, רומא העתיקה, חבר'ה עולה שהיו שם, ביקרו, היו ליד נפולי, יודעים על מה אני מדבר. היו רואים שם ציורים, של חלזונות, של דגים, של חזירים, של ברווזים, של עיזים, כדי שליצור לאנשים את החוויה, או לפני שהם אוכלים, שפה לקשר את המקום לאוכל, לקשר את המקום לחיות שממנו, שמהם מכינים את האוכל. זה דבר מטורף, שהיה קורה אז, והוא קורה כמובן גם היום, רק שתבינו, זה מהיום הראשון שהיה ביזנס, היה דבר כזה שנקרא מיתוג, מהיום הראשון, אני אפילו מדבר על תקופות התנך, מהיום הראשון שהיה ביזנס, הבן אדם הראשון בתנך שעשה ביזנס, שימו לב, היה שם איזה סוג של מיתוג, מי שרוצה אנחנו נפתח על זה שיחה, היה שם מיתוג, תבינו את זה, אין דבר כזה ביזנס בלי מיתוג, אין דבר כזה, השאלה באיזה רמה המיתוג, השאלה כמה החשיבה המיתוגית, כמה ההבנה המיתוגית, אלמנט של מיתוג יהיה, אם, השאלה אם זה מיתוג טוב או לא, זה גם כן שאלה בפני עצמה. אז האם מסעדות היו עושות מיתוג בעת העתיקה של רומא? חד משמעית, כן, הנה ככה דוגמה, אגב, מצאו שם גם כתובות ותרגמו אותם, במסעדות שהיו עושים שיימינג אחד לשני, ועולם שלם שהלך ונעלם, ואנחנו חיים בעולם חדש לנושא הבא.